אנחנו נראה כמה קטעים ממדרש רבה איכה. בתחילת המדרש פתיחה, רבי אבא בר כהנא פתח, מי האיש שחכם ויבן את זאת? מי האיש החכם, כך שואל הנביא, שיכול להבין למה בא החורבן, על מה בא החורבן? תני רבי שמעון בר יוחאי, אם ראית עיירות נתלשות ממקומן בארץ ישראל, דע שלא החזיקו בשכר סופרים ובשכר משנים, שנאמר על מה עבדה הארץ, ויאמר השם על עוזבם את תורתי. זאת אומרת, רבי שמעון בן יוחאי נתן כלל, אם אתה רואה חורבן שבא, תחפש, תבדוק, סימן שלא שילמו שכר למלמדים בתלמוד תורה. כלומר, לא החזיקו תלמודי תורה, לא לימדו ולא למדו תורה. כלל. כי ככה אמר הקדוש ברוך הוא לנביא, אל עוזבם את תורתי. רבינו הקדוש, אבי משלח לרב עמי ולרב אסי, דייבקון ויתקנון קרייתא דערא דישראל. שני גדולי הדור, רב עמי ורב אסי. הוא שלח אותם לבדוק את הערים ואת העיירות של ארץ ישראל, שיתקנו את המצב. אתם שומעים את מי צריכים לשלוח? כאן שולחים כל מבקר המדינה, הגוף הזה, ועדת חקירה, יועץ המשפטי, כל מיני אנשים בטלים. הם צריכים לתקן. הם את עצמם עוד לא תקנו, אז איך שולחים אותם לתקן אחרים? תגידו לי. למה יש לו תעודה? ביי, אמא, דוקטור, סמקטור, מה? קשוט עצמך, קשוט אחרים. שולחים אנשים שכל הלב שלהם רק קומבינות. הם התקדמו עם קומבינות והם שורדים בעזרת הקומבינות. זה הכל. זה חוקי ההישרדות. אותם שולחים לבדוק מה צריכים לתקן בעירייה הזאת, בעיר הזה, במושב הזה, בצבא הזה, באמת. בשביל אנחנו נראים ככה. זה נראים ככה. שלחו שני גדוי לאדור. רב עמי ורב אסי, שכל דקה חשובה אצלם יותר מזהב. זה לא ביטול תורה? זהו זה. כל הצורכי ציבור באמונה, מאז ובתמיד עשו גדולי הדור. ממשה רבינו ועד ימינו. לכן, עסקני ציבור נקראים אצלנו שלוחה דרבנן. אתם יכולים לראות אתמול תמונה בעיתון. תמול. יושבים שלושת חברי הכנסת של דגל התורה אצל סקן ראשי הישיבות, ראש בני הגולה, הרב שטיימן יאריך ימים ושנים. הוא כבר, אני חושב, בין 104 ו-5, לא יודע. לדווח לו מה בדיוק הם עשו בציבור, בכנסת, לקבל הוראות מה הם יעשו מחר. הם סך הכל שמשים. מי שמנהיג את הדור זה גדולי התורה. מאז ומתמיד. היה חזון איש, היה אחרי זה רב מבריסק, היה רב שח, היה רב אלישיב, יש ייבדלו לחיים ארוכים, הרב שטיימן ורב חיים קניבסקי. זקנים שכל המציאות שלהם תורה. כל המציאות שלהם זה חסד. כל ההוויה שלהם זה אמת. הם לא צריכים כלום בעולם הזה. כלום. שטיימן אפילו שיניים אין לו. לכן הוא אוכל רק דייסות. הוא לא צריך ללוס. יש לו רק בשבת בעיה עם הכזית לחם שהוא צריך לאכול, ללוס אותו. מה יש לו מועל למה? זה כלום. אז זה לא חשבונות. הוא לא מינה לשום תפקיד, לא את הבנים שלו ולא את החתנים שלו ולא אף אחד.
ואותו דבר היה עם קודמו, הרב אלישיב זיכרונו לברכה. ואותו דבר עם יבדל לחיים, חתנו רב חיים קניבסקי. הם בודקים באמת מה טוב למקום, מה צריך לעשות, בלי שום נגיעות. אף אחד מהם לא קיבל משום קבלן שום אחוזים, שום דירה. אף אחד לא קיבל מהם משום איש עסקים, לא עתים יקרים במתנה, ולא שעונים יפים, ולא כלום. שום דבר, שום דבר. פרוטה אחת. הרב שטיינמן לא קיבל מימיו פרוטה אחת מאיש. בשום צורה, גם לא ספר מתנה, כלום. ואותו דבר לפניו, הרב אלישיב זיכרונו לברכה. לא קיבל מימיו אפילו ספר אחד בתנא, לא הסכים. על הכל הוא שילם, שום דבר. הוא לא יצח אף אחד. אז הוא יכל לדאוג באמת לטובה. שלחו את רבמי ורבסי לתקן את העיירות. אבו איילין לקרייתא. הגיעו לעיר, אמרו להון, באו לראש העיר, אמרו לו, הייתו לן נטור הכרת. נו, מה הדבר הראשון צריכים לדאוג? לביטחון, לא. אחרי זה בריאות, אחרי זה כלכלה, פרנסה, הדבר הראשון ביטחון. איך אתה דואג לביטחון של העיר שלך? אבו מייתו לו רש מטרטה וסנטרה. אומרים המפרשים, זה ראש השומרים, ראש הצבא, כלומר, מה שקוראים בימינו, כוחות הביטחון. שומרי, כי זה הוא ביקש. רבמי ורבסי אמרו, תביא לנו את נטורי קרתא. נטורי קרתא זה שומרי העיר. מי זה שומרי העיר? כוחות הביטחון. אמרו להם רבמי ורבסי, אלי נטורי קרתא, אלין חרוב הכרת. זה הבאתם לנו את השומרים של העיר? זה המחריבים של העיר. אז שאל ראש העיר, ומה נינו נטור הכרת? רגע, אני לא מבין. אז מי זה השומרים של העיר? אמרו לו, אלו סופרים ומשנים, שהם הוגים ומשנים ומשמרים את התורה ביום ובלילה. על שם שנאמר ביהושע, והגית בו יומם ולילה. וכן הוא אומר בתהילים, אם השם לא יבדי בית שב עמלו בוניו, אם השם לא ישמור עיר שב אמרו שומריו. אם כן, אנחנו רוצים לראות, תביא את כל אלה שמלמדים בבתי ספר, את כל הרבס, את כל המפקחים, את כל המנהלים, אלה שדואגים לתורה, כי מי ששומר על כל העולם, מי ששומר על כל עיר, על כל מקום זה התורה. ואם הם לא יעשו מלאכתם טוב, לא יעזרו שום שומרים. אם הם יעשו מלאכתם באופן טוב, והילדים ילמדו תורה, והמבוגרים ילמדו תורה, אז עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל. עד כאן זה ברור. אבל צריך להבין, בסדר, אז המשטרה והצבא והכוחות הביטחון הם לא השומרים, הבנתי. אבל למה הם מחריב הכרת? הם אמרו הם מחריב הכרת, למה הם מחריבים את העיר? אני חושב שההסבר הוא זה. הם נוטעים בעם, בציבור, את האשליה, שזה בסדר, כוחות הביטחון. והם מאבדים את הביטחון בהשם. עשרות ומאות פסוקים בכל התנ״ך. הרוע הגבר אשר ישים מבטחו באדם. פסוקים רבים מאוד. כשמאבדים את הביטחון בבורא יתברך הכל הולך. יסוד היסודות של כל עבודת השם זה ביטחון בהשם. ביטחון. מחריבה קרת. לא שלא צריך צבא, שלא תהיה טעות. צריך צבא וצריך משטרה וצריך רופאים וצריך הכל. אבל אסור להאמין בהם בשום אופן.
שבאדם לא הולך לרופא ומתפלל לפני זה, יהיה רצון שהרופא ימצא את המחלה. שהוא מקבל תרופה, לפני זה יתפלל, יהיה רצון שהתרופה הזאת תעזור. זה הכל אמצעים. וגם כאן אותו דבר. בן אדם צריך לשים מנעול בדלת, אבל מי שמאמין שהמנעול שומר עליו הוא כופר. כי אנחנו יום יום יודעים שהמנעולים הטובים ביותר נפרצים על ידי גנבים, אחרת בצוהר ירק. הגנבים לא הולכים לאותם אנשים שאין להם מנעול בדלת, כי גם אין להם כלום בתוך הבית. הגנבים הולכים לאותם בתים שיש בחוץ שלט, יש לו שמירה של חברה פלונית ואלמונית, ומוגן עם מצלמות ומוגן עם אזעקות, לבתים האלה הולכים הגנבים. כי הם יודעים שאם הוא משקיע הרבה כסף באזעקות ובמצלמות, סימן שבפנים יש מטמון גדול. ועובדה הם מצליחים. גם על בנק פועלים הצליחו. גם את חדר הכספות של בנק פועלים פרצו ושדדו משם מאות מיליונים. גם באנגליה שדדו עכשיו את הבנק הכי גדול. לא שעוד לאור היום. הפוך, עבודה מקצועית וטובה. וגבו משם מאות מיליונים. שעוד הגדול בהיסטוריה. זאת אומרת, אין בזה ביטחון. אז לכן, מידת ההשתדלות, כמו שביארו רבותינו, תעשה מנעול, ותלך לרופא, ותשים שוטר, ותשים חייל. תורה אומרת, כי תצא למלחמה על אויביך, הכל צריך להיות. אבל אסור לך להאמין בהם. אם מרגע שמתחילים להאמין בהם, הם הופכים להיות לא בקדמי ביטחון, אלא עושה ביטחון, מחריב הקרת. כי אם האדם יתאמן להאמין בבורא עולם, הוא ישמור עליו. אבל אם באדם מאבד את זה, אוי ואבוי לו וכל המצב בכל הסביבה. שוד ושבר יהיה, חורבן. זה מה שאמרו רבמי ורבסי. וזה מה שראינו בכל מקום, רבותיי. כל החורבנות, זה לא עכשיו הזמן להאריך. אבל אני יכול לראות דוגמאות. יצא ספר של סופר שראיין אנשים שרידי שואה. אנשים בני 80-90. ודבר, אני נדהמתי שקראתי את זה. אנשים שגדלו בעיירות, הם מתארים את עצמם, שכולם יראי השם, לא חילונים. חסידים, לא היה תלמוד תורה. הילדים הלכו ברחוב ותאר את עצמו אותו אדם שהוא רב גדול באמריקה. שהוא היה בגיל 13 והוא לא ידע לקרוא כתב רשי, בקושי כתב עברית. אלה שהיה להם קצת כסף צריכו לילד שלהם מלמד פרטי. אבל בעיר לא היה תלמוד תורה. ולא שלא היה אנשים שהיה להם כסף. היו כמה, שניים, שלושה אנשים בעיר שיכלו בהחלט להחזיק על חשבונם תלמוד תורה. אבל הם לא רצו. לא רצו לתת כסף. העמך הרגילים היו עניים. הוא מתאר את המצב שאבא שלו היה באדם חסיד. הרבה פעמים הוא בא הביתה. והאמא אמרה, תביא לחם. הוא בכה והלך לבית מדרש. כי מי שיודע, המצב הכלכלי בפולניה לפני המלחמה היה נורא. הם עשו כל, גם לגויים, אבל לא יותר ליהודים. היה שלטון מאוד אנטישמי וגזרו על היהודים גזירות קשות מאוד. אבל הוא מספר, היו יהודים שכן היה להם כסף. ויכלו להחזיק תורה. אנחנו חיים היום בדור שלא היה אף פעם. שיהודים עשירים, מיליונרים, מיליארדרים, שמים מאות מיליונים לצדקה. לכן יש היום ישיבות ותלמודי תורות. וכשלפיד היה שר האוצר, הוא החליט לקצץ את כל התקציב של המדינה לישיבות ב-75%. הוא היה בטוח שככה יסגרו הישיבות והכוללים וייצאו לעבודה. באותו יום ששמע את זה הרב שטיימן, הוא קרא לכמה אברכים, אמרתי, יוכלו לפתוח כוללים חדשים. אמרו, מאיפה הכסף? הוא אומר, אל תדאגו, מהשם יביאו לכם כסף. והם מצאו אנשים עשירים, אברך אחד מחזיק 3,000 אברכים. איך הוא מוצא? מוצא נדיבים
שאף פעם לא נתנו כלום, ופתאום התחילו להזרים כספים לעובדות מן ההווה. אברך אחר פתח רשת כהלים מפי הרב שטיימן, מחזיק 2,000 אברכים. והוא לא נתן אף פעם כלום. פתאום התחילו לתת. הוא חשב שהוא יסתום את התורה? לא. בא מישהו אחד, עשיר גדול, רב שטיימן, והציגו אותו לפניו. אמרו, או, זה עשיר מופלק, והוא מחזיק הרבה הרבה תורה. המשך אומר, מה, אתה חושב שאתה מחזיק תורה? התורה מחזיקה אותך. לא אתה מחזיק תורה, התורה מחזיקה אותך. הוא לא מלטף אותם. הוא לא. לדעת שהתורה, אהרון נושא את נוסף. אהרון נושא את נוסף. קם אברך צעיר. צעיר. בעל תשובה. בבני ברק. היה נותן להרבה ישיבות, החליט בסוף, הוא עושה לעצמו. הוא לקח את הבית כנסת הגדול, והייתה שם קומה שוממה, 70 שנה מתי שבנו אותה, לקח את הקומה, השקיע מיליונים, מה זה יותר יפה מילטון. שיש ודר וסוחרת וכל השכלולים. הקים כולל מסביב לשעון. קבוצה אחת בתחילה ב4:30 בבוקר, אחד התלמידים שלנו. צ'יפמן לומד שם, 4:30, לומדים, פעלים נץ, אחרי זה הולכים. ב8 הולכים, כל אחד הולך לכהל אחר. ב8 מגבויה קבוצה שנייה, וזה צפוף, אין מקום אחד ריק, כי הוא נותן הרבה מאוד כסף, שלא תחשבו. המלגות שהוא נותן, אין להם מקום אך ורע, אך ורע. מלא. גומר את השנייה הבאה, השלישית, גומר שלישית, רביעית, ואתה רואה את האנשים רצים בחור, לא הולכים, כדי להגיע בזמן, כי הוא מקפיד על דיוק בזמנים, והוא נמצא איתם בעצמו. הוא בא גם כן ב4:30 ללמוד. השם שלח לו ברכה, פתאום גילה באפריקה מכרות של יעלומים, של מנגן, של אני יודע מה. מכרות ענקים באפריקה, זה הכל שלו. והוא מתנהג בענווה, בצניעות, לא קדילקים, לא כלום, והוא יודע שכל הכסף שהוא מקבל זה רק בשביל להחזיק תורה. תראה אותו על הפנים, ענב, משהו מיוחד. שום דבר. גר בבית פשוט, נהג פשוט, זהו. כל המציאות זה תורה. הוא יודע שהתורה זה התכלס של העולם. ואני יכול לספור לכם עוד כאלה רבים. שהם יודעים שהתורה מגינה עליהם, שהתורה היא סוד הבריאה, זה הכל. אז לכן, הצבא, מתי הוא צבא טוב? מתי שהצבא אומר, בזכות לומדי התורה יש לנו כוח ללחם. את זה אמר אדוננו דוד, גמרא בסוף מסכת בכות, למדתם עכשיו. אמר דוד המלך, עומדות היו רגלינו בשערייך ירושלים. בזכות מה היינו הולכים למלחמה ומנצחים? בזכות שערי ציון המצוינים בהלכה. דוד המלך אמר, איך יש לי כוח להילחם? המלמד ידיי לקרב, אצבעותיי למלחמה, בורא עולם, הוא לימד אותי. לא הלכתי ללמוד בווסט פוינט. כל הקצינים הגדולים הולכים בבית ספר הכי חשוב ללמוד מלחמה, זה בית ספר לקצינים בארצות הברית, ווסט פוינט. לא, אני למדתי אצל בורא עולם. זה אמר דוד המלך, המלמד ידיי לקרב, אצבעותיי למלחמה. ולמה אני מנצח במלחמה? יש רשימה ארוכה בספר מלכים של הגיבורים הגדולים שהיו לדוד. גיבורים שאין דומה להם. הוא לא אמר בזכות יואב, בזכות זה, בזכות זה, בזכות שערי ציון המצוינים בהלכה. אלה לומדים תורה. ואני אגיד לכם את האמת, שברגע של אמת גם אנשים שלא יודעים מה זה תורה, מרגישים את זה פתאום. אני זכיתי ללמוד בישיבת מיר הרבה שנים. בשנת 67, שהייתה מלחמת ששת הימים, ומי שקצת מתמצא בדברים יודע שכלל וכלל לא הייתה כוונה לכבוש את ירדן. זה בכלל לא היה באב אמינה. ראש הממשלה, לוי אשכול, הוא בכלל לא התכוון לזה. אף אחד. חוסן היה החבר הכי טוב שלנו. לא הוקצה צבא. מי שבסוף כבש את העיר עתיקה,
זה גדוד 50 של נחל מוצנח, הם היו מיועדים לכבוש את אל הריש. ושלושת ימי, שלושת השבועות של ההמתנה, הם התאמנו בנגב, באיפה שיש הכי הרבה חול, לרוץ להסתער, כי הם היו מיועדים לכבוש את אל הריש. ברגע האחרון הסבו אותם לכאן, ולכן הם באו לא מוכנים בכלל. לא מוכנים. כי מי שיודע, המלחמה הכי קשה שיש, זה מלחמה בתוך עיר, בתוך רחובות. מלחמה מבית לבית זאת המלחמה הכי קשה שיש. כי מכל חלון ומכל דלת יכולים לראות אותך. מעל כל גג יכולים לחסל אותך. לכן יש אימון מיוחד, לא שהוא בסוף עוזר, אבל שמלמדים אנשים לקרבות פנים אל פנים. הם לא למדו את זה, לא התכוננו. ברגע האחרון שלפו אותם. חוסן האמין, ואנחנו שמענו ברדיו, שהרדיו המצרי אמר, כוחותינו כבר כבשו את כל הנגב, כבר אנחנו באשדוד, והסורים אמרו שהם הגיעו עד לאיפה, ככה הם שידרו. אני שמעתי. אז חוסן האמין להם, ויצא למלחמה לקבל גם משהו נתח בשלל. וטלפנו לו, שלחו שליחים מאמריקה, טלפנו לו, תירגע, לא, לא הייתה ברירה, מה נעשה? ירושלים סבלה מהפגזות נוראיות. ישיבת מיר קיבלה פגיעה ישירה. טוב, לא הייתה ברירה, הביאו במהירות את גדוד 50, נחל מוצנח. ברחוב שמואל הנביא עבר הגבול. שם יש בית, ישיבה של הרב ארוש, זה, קראו לזה מעבר מנדלבוים. זה היה הגבול של האום שעוברים מצד אחד לשני. כל הרחוב שם היה גדר טייל, קונצנטרינות. הגבול בין ישראל לירדן. שם היו צריכים לעבור החבר'ה הצנחנים את הגבול ולחדור לתוך השטח הירדני, להתחיל בלחימה. הם עברו על יד ישיבת מיר. ונחל מוצנח זה היה ברובו שומר הצעיר, מי שיודע, קיבוץ המאוחד, זה יוצא קיבוצים כמעט כולם. הם נקשו לבחורים, שעמדו שם, אמרו, תעלו למעלה, תלמדו חזק בשבילנו, שאנחנו נצליח במלחמה, כי הם ידעו שהם הולכים לקרב עקוב מדם, וככה זה היה. שם היה מספר הנפגעים הגדול ביותר, כי מה שהקשה עוד יותר הלחימה, שהם לא קיבלו שום סיוע אווירי, וגם לא ארטילרי, כי פחדו מאוד בעיר עתיקה, כל בניין הוא היסטורי, חסר לך לפגוע בקבר שלהם. יש להם קבר לנוצרים, או באיזשהו בניין של המוסלמים, וחכה מה יהיה. מה הם אמרו? הם לא אמרו להם, למה אתם משתמטים? אנחנו יוצאים עכשיו לשפוך את הדם שלנו, ואתם יושבים כאן באוהלה של תורה, מביטים את עצמך כמו כל הבדרנים מסוג לפיד ואביב. אמרו ברגע של אמת, כי שרואים את המלאך המוות מול הפנים, בן אדם משתנה. תעלו למעלה, תלמדו חזק, שאנחנו נצח בקרב. כי בעומק נשמתו כל יהודי יודע את האמת. זה רק יש למעלה אבק. כל נשמה של יהודי היא יעלום. אבל אם ראיתם פעם איך מוציאים יעלום מהאדמה, מה שקוראים יעלום גולמי, הוא דומה לחצץ, למה שקוראים אבני אש כאלה. עובר הרבה הרבה ליטוש עד שהוא הופך ליעלום יקר ערך. זה מה שהוא אומר, איפה שזלזלו בזה. וזה היה מצא לפני השואה. תמיד הרב שח היה צועק, אני הייתי בווילנה, ירושלים דליטה. כל הישיבות ביחד של וילנה הם סמטה אחת קטנה בבני ברק. הייתה ישיבה אחת 30 איש, ישיבה 25 וזהו. לא הייתה תורה, שתדעו לכם. בכל אירופה של 8 מיליון יהודים, כל הבחורי ישיבות ביחד בערך 3,000. חצי ישיבת מיר. זה הכל. היו הורים, דתיים, חסידים, לטעים, את הילדים שיכלו לתיכונים, לאוניברסיטות, לגויים. זה מה שהוא מספר אותו בן אדם. הייתה עניות, ואת זה ניצלו תנועות הנוער, ופתחו מועדון, והביאו קצת אוגות וקצת שתייה, והלכנו לשם. אני מספר אותו אדם, ניצלתי בנס, כי באו אנשי נברדוק, הייתה תנועה של הסבא מדברדוק,
שלחו מעיר לעיר לחפש ילדים ולקחו אותם למקומות רחוקים לישיבות. באו אנשי נבר הדוק ואמרו לי, מה אתה עושה? אמרתי, כלום. אתה מוכן לבוא? הלכתי. וככה הוא ניצל ונשאר אדם גדול בתורה. ככה הוא נשאר. ככה יהיה גם הסטייפל הזיכרונו לברכה, גדול הדור. המשפחה שלו האחרים לא היו דתיים. נשארו שם ברוסיה. אותו אספו אנשי נבר הדוק, בתור ילד צעיר, והביא אותו לישיבת נבר הדוק בביאליסטוק, וככה יצא אביהם של ישראל, הסטייפלר, ובנו ייבדל לחיים ארוכים. זה היה אחד מעיר ושתיים משפחה, אבל כל מקום לא היה תלמודי תורות. לא היה תלמודי תורות. ההשכלה שהתחילה בתחילה במערב אירופה, ועברה למזרח אירופה, חוד החנית שלה היה ללחם בתורה. חוד החנית. חוד החנית. בתלמודי תורות. אם בדרכים מסוימות, איפה שלא יכלו לחסל, בואו נכניס חצי מהלימודים, יהיה לימודי חול. ולזה קראו חדר מתוקן. היה חדרים כבר מתוקנים. מה שהיה להם גם לימודי חול חוץ בתורה. בעברה אשכנזית קראו לזה חדר מסוקן. חדר מסוכן, כי בעברה ליטאית, תו זה סף, מסוכן. זהו. אז מקומות שהם יכלו לגמרי לחסל את התורה, חסלו אותה. מקומות שלא יכלו, הכניסו. מקומות שיכלו לחצית את האנשים, מה אתם נשארים את הילדים, לא יהיה להם מקצוע, לא יהיה להם פרנסה, שיכלו ללמוד מקצוע, פרנסה עשו. אבל ככה זה היה. הנה, זה מה שאומר רשב"י. אם ראית עיירות, נתלשות, ראית חורבנות, צרות, עיסויים, תבדוק את זה שמה. תבדוק שמה. אם אתה רואה את שאלים שלא מתחילים לחמוש, אל תלך לראות למה העלים כומשים. תראה איזה עלים, איזה פרצוף. תבדוק אם השורשים קיבלו מים. אם יש למעלה עלים כמושים, סימן שהשורשים לא קיבלו מים. שמה הצרה. לא בלמעלה, בלמטה. אל תלך לבדוק למה, אז זה בגלל אנטישמים, בגלל זה, בגלל שמי, בגלל זה, שטויות. אין תורה. אין מלמדים. אין תלמודי תורות, אין ישיבות. אם אין מים, גם לא יהיו עלים, גם לא יהיו פירות. וזה עובר עלינו ככה אלפי שנים, שלא תהיה טעות. על מה עבדה הארץ? את זה שאל הנביא בזמן בית ראשון, ענה לו הקדוש ברוך הוא על עזבה מתורתי. עזבה מתורתי. ואני אספר לכם מעשה מדהים. אדם אחד מטירת צבי. זה לא מקום חרדי. הוא השתתף, ככה הוא כתב בעצמו. הוא שייך לאנשים חוקרי המקרא. יש החברה לחקר המקרא, אם אתם יודעים מה זה. לא חשוב. כל מיני פרופסורים, דוקטורים, לא דעתי. קיימים דיונים, סימפוזיונים, אז הוא כתב ככה. הוא השתתף בכנס אחד כזה גדול שלהם, והנושא היה חורבן, תקופת החורבן, ירמיהו, ישעיהו, תקופת החורבן של בית המקדש. זה הנושא הכנס. כנס אקדמי, רשמי מוכר. והנושא שהוא בחר לעצמו, הפסוק הזה, על מה עבדה הארץ, ויאמר השם על עזבה מתורתי. והוא התחיל לדבר על זה, התחילו צעקות מכל הכיוונים. מה אתה מערבב פוליטיקה במדע? אנחנו אנשי מדע. אמר להם, מה אתם רוצים? זה הפסוק אומר, לא אני, התנך אומר. אל תזכיר כאן כאלה דברים. הבנתם? וזה לא כותב איש חרדי. חבר קיבוץ טירת צבי. זהו. את האמת, לא רוצים לשמוע. לא רוצים לשמוע. יש כאן, לא רחוק, מקום נקרא יד ושם. מה לא השקיעו? מאות מיליונים. רק לאחרונה הקימו אגף חדש ב-40 מיליון דולר. מאות מיליון. מה לא? סרטים ותקליטים, ואתה מתחבר, שומע בפנים היסטוריות. כל מי שנמצא שם מבין עד כמה זה מושקע. כל נשיא שמגיע מאוגנדה ועד נורווגיה, מביאים אותו לשם. אבל דבר אחד לא כתוב שם, למה הייתה השואה? עיקר העיקרים חסר. למה הייתה השואה? עברתי את כל המהדורים, קראתי את כל הקירות, ולא מצאתי תשובה על זה. אז לא זה העיקר.
התשובה היא על עזבה מתורתי. את זה תכתבו. אז הייתם הופכים למקום קדוש. הייתם כותבים בכניסה, בואו תראו מתי שאין תורה. יש דם והאש ותמרות השן ושורפים אנשים. תדעו מה קורה שעוזבים את התורה. את זה הייתם צריכים לעשות בשער. על מה עבדה הארץ? על עזבה מתורתי. הייתם מקום קדוש. מה יוצא מכל הנוסטלגיה? מה יוצא? שרגו את היהודים, אנחנו יודעים כבר מי פרעה. זה לא דבר חדש. כל אחד בשיטות שלו. פרעה עוד לא היה כל כך טכנולוג. אז הוא לא ידע לעשות קרמטוריום, אז הוא זרק אותם פשוט למים, שהתנינים יאכלו אותם. אז האנושות התקדמה, המציאו כל מיני אמצעים. אבל מה החידוש? החידוש בלהבין, למה? למה זה קרה? על מה עבדה הארץ? לא חשיד קודש הבריחו דוד דינה בלו דינה. כל דבר יש לו חשבון, זה מתחיל כעד המדרש. באו רבמי ורבס יאמרו, את זה אנחנו רוצים לראות, נתחיל מהביטחון. אם יהיה תלמודי תורות, יהיה ביטחון. אם יהיה תלמוד תורה, יהיה בריאות. אם יהיה תלמוד תורה, יהיה פרנסה, יהיה הכל. איך? אל תשאל איך. איך זה קשור? באמת לא יודע. לא יודע. אבל מי שמאמין שאת הכלכלה ואת הביטחון ואת הבריאות מביא בורא עולם, הוא יודע. זה הכל. והוא אמר, אם תעשה א', יהיה ב'. אם בחוקותיי תלכו, אומר השתיו המילים בתורה, ונתנה הארץ יבולה, את השדה ייתן פריו, השיג לכם בציר את דייש, הכל. יהיה בריאות. וכותב הרמב"ן, אף אחד לא יכול להסביר את הקשר. והיה אם שמוע תשמול בצוותיי, אנחנו רואים בוקר וערב, ונתתי עשב בשדך לי ומתאיך. שואל הרמב"ן, אתה יכול להסביר לי איך זה שאני שם תפילין על הראש והעשבים גודלים בגינה? איך זה מתקשר? אם לא שמוע על מצוותיי, האדמה לא תיתן תיבולה. אתה יכול להסביר לי איך זה שבן אדם אוכל לבלות וטרפות, ופתאום בצורת. מה העניין אחד לשני? אלא אומר הרמב"ן, כל התורה שלנו היא נס. נס פירושו לא נתפס בשכל לדוש. כל התורה כולה, לכן אנחנו מזכירים לעצמנו את זה בוקר בערב. והיה אם שמוע תשמול מצוותיי, תקבל. פעם בא אצל החופץ חיים. החופץ חיים היו באים אליו אנשים להתברך, לשאול שאלות וכדומה. החופץ חיים היה יודע להסתכל על פנים של בן אדם ולדעת מי הוא. בא בן אדם אחד אליו ולבוש כמו חרדי, מקבץ, חליפה. אומר לו, רבי, אין לי פרנסה. תן לי ברכה שיהיה לי פרנסה. אמר לו החופץ חיים, תתחיל לשמור שבת, אבא ייתן לך בולקה. בולקה זה ביידיש לחמניה. אם תתחיל לשמור שבת, אבא ייתן לך לחמניה. אמר לו, רבי, אני באדם שמור מצוות. אמר לו, תקשיב מה אמרתי לך, עוד פעם. תתחיל לשמור שבת, אבא ייתן לך בולקה. רבי, יש לי בן כאן אצלך בישיבה ברדין. אמר לו, אני אומר לך פעם שלישית ואחרונה. תתחיל לשמור שבת, קבל בולקים. אנחנו מצחיים, אי אפשר היה לעבוד, עם ציפורים, עם התחפשויות, עם הכל. הוא בעיניים שלא ראה ישר. ולעת זקנותו, שהוא כבר לא יכל לראות, בשנותיו האחרונות הוא נפטר בגיל 93. הוא היה כבר סגי נאור, לא רע. השבאו אנשים להתברך, הוא לקח את היד של הבן אדם, הריח, נתן לו ברכה. הריח, הלך מכאן. באצבעות של בן אדם, הוא יריח אם הוא שומר תורה ומצוות ומירא שמיים או לא. אי אפשר לספר סיפור. באת לו אימא אחת, שהיא רוצה ברכה בשביל הבן. אמר לה, הבן שלך לומד תורה? אמרה, לא, הוא לומד בית ספר מקצועי, מקצוע. אמר לה, ולמה הוא לא הולך לתלמוד תורה, ללמוד תורה? היא אמרה לו,
אם הוא ילמד תורה, מאיפה יהיה לו פרנסה? אמר לו, איפה יהיה לו פרנסה? מי אומר לך בכלל שהוא יחיה? אולי הוא ימות עוד מעט, עוד יום יומיים, ולא יצא פרנסה. אוי, רבי, רבי, אל תגיד כאלה מילים, בעזרת השם הוא יחיה. אמר לה, בסדר, אולי הוא יהיה חולה, ולא יוכל לעבוד בכלל, לא יהיה לכוח, שכב במיטה, יש הרבה לצערנו חולים, לא יכולים לעבוד. הרבי, רבי, למה אתה... אל תגיד מילים כאלה מהפה, בעזרת השם הוא יהיה בריא. אז אמר לה, גברת, תקשיבי טוב, אם בעזרת השם הוא יחיה, ובעזרת השם הוא יהיה בריא, אז בעזרת השם גם יהיה לו פרנסה. לחיים שלו את לא יכולה לדאוג, פתאום יש השם, בעזרת השם. לבריאות שלו את לא יכולה לדאוג, פתאום יש השם, בעזרת השם. רק לפרנסה את חושבת שאת יכולה לדאוג, גם את זה את לא יכולה. אז זה השם ייתן לו פרנסה. הבן אדם הכי עשיר במדינה, חצי מדינה שלו, גם הנפט בים שלו, מה לו? הוא גמר בקושי כיתה זין. לא למד מקצוע, כלום. שום ידע, שום כלום. והכסף זורם אליו, מה אני אגיד לכם? כמו אמזונס, הנהר הכי גדול. זורם. למה? כי הקדוש ברוך הוא רוצה, זה הכל. כבר אמר הפסוק, לא לחכמים לחם. יכול להיות חשב התוארים בכלכלה ובמנהל עסקים ומתמטיקה ובמשפטים ובפיזיקה ואני יודע מה, ואתה לא גומר את החודש, ולצערי אני מכיר כאלה. הכרתי בן אדם אחד, הוא כבר הלך לו למו, גם חצי מדינה הייתה שלו, כולל יער באפריקה שהוא קנה מהבנק עולמי במיליארד דולר. והוא בקושי ידע לכתוב את השם שלו. ישבתי איתו, הוא צריך משהו. עד שהוא כתב ככה, צייר מה שנקרא אותיות. נו. והוא גם לא גמר כיתה ח'. חצי מדינה שלו. ועוד יערות באפריקה, ואני יודע מה, בינלאומי. מה זה קשור אחד לשני? שום דבר. לכן, אותה המטלה שכביכול לא מלמדים תורה, כי צריכים לדאוג להפרנסה, היא לא עומדת במבחן המציאות. היא לא עומדת. היא היפותזה שמעולם לא הוכחה. אין שום קשר. ומי שדווקא רוצה לדעת, מה שכן עשו מחקר, הדור הראשון של המאגרים שהגיע לאמריקה, שקראו להם בז'רגון מוכרי מכנסיים, משנת 1882 עד 1904, ב-20 שנה, עברו לארצות הברית 2.4 מיליון יהודים מרוסיה. זה נקרא הגירה הגדולה ביותר בתולדות האנושות. כולם ברחו ממשטר הצאר, והרבנים ניסו להניע אותם לנסוע לארץ ישראל. הרבנים פרסמו מכתב שייסעו לארץ ישראל ולא רצו, כי כבר באותו זמן לא כל כך שמעו לרבנים. ניסו לאמריקה. חשבו שבאמריקה אוספים זהב מהרחובות. היו קוראים לאמריקה ביידיש דה גולדן מדינה, המדינה של הזהב. אנשים האלה לא ידעו אנגלית, לא ידעו אוניברסיטה, לא ידעו כלום. ישבו עכשיו את ההצלחה בביזנס של הדור השלישי והרביעי, כולם דוקטורים מהרווארד, תואר שני שלישי כלכלה, מנהל עסקים, מניות ערך, מה לא. הצלחה עסקית שלהם לעומת הדור הראשון של מוכרי המכנסיים. והתברר שהדור הראשון הצליח הרבה יותר בעסקים מהדור השלישי. ולמה? כי הם בנעוריהם למדו תורה. אחרי זה עזבו את התורה, אבל הם למדו בחדר. הראש שלהם היה תוכנה של תורה. ואלה עם ראש עם תוכנה של הרווארד, נתקלים ברמזור עם 500 הרווארדים, שכולם למדו אותו דבר. אז קוראים לזה פקק תנועה. אבל התורה נותנת לאדם אפשרות לצאת באחי במעסקינן, ובוא תאמר ככה, לתמרן, לנווט. לשחות נגד הזרם. כלומר, גם בחשיבה הכלכלית, בחשיבה העסקית, התורה נותנת לבן אדם כוח שלא נותנת לו שום השכלה אחרת בעולם. ולכן כששאלו אנשי דרום קוריאה את עצמם, למה היהודים הכי מוצלחים בעולם בביזנס? זה עניין אותם.
ועשו מחקר והגיעו בדרום קוריאה בזכות שלומדים תלמוד. בזכות שלומדים תלמוד הם נהיו העם הכי חכם והכי מוצלח בביזנס. תרגמו את כל התלמוד לשפה שלהם דרום קוריאה, וזה לימודי חובה בתיכון, בחורים, בחורות, לא משנה. לימוד חובה. כדי לקבל שכל. נו, אז מה הפלא? מאונסקו, מהאום, עשו מחקר בכל הארצות בעולם בהישגים של הנוער בתיכון. במתמטיקה, במדע ובשפות. קוריאה, מקום ראשון. ישראל, מקום 41. כי עוד לא תרגמו את התלמוד לעברית, זה הבעיה. צריכים לתרגם אותו לעברית, אז התחיל ללמוד גם כאן. זה לא קומדיה? בטח שלא, זה טרגדיה. טרגי. מצב טרגי. הם שם, ממזרח שמש עד מבוא, מעולל שם השם. שם, במזרח שמש, בקוריאה, מעולל שם השם. וכאן, לצערנו, כל המאבק זה שיהיה פחות תורה ופחות לגמרא ופחות. הכל. אבל הם רואים. כל המאבק שלהם שדתיים ילמדו ליבה. קודם כל תעשו מאבק שחילונים ילמדו מתמטיקה וכימיה ופיזיקה. שתגמור עם זה אדון לפיד, תתחיל ללמד את הדתיים גם. אתה רואה שהם לא יודעים. קשור את עצמך. במדעים ישראל מקום 39 בעולם. בשפות מקום 40. כשכל מיני ארצות כאלה, פיליפינים, אתם יודעים במה המקום ראשון? גם לזה יש. אונסקו בדק. לא משוא פנים. באלימות. בפיליפינים 1% מהנוער אמרו שהם סבלו מאלימות בבית ספר. בישראל 60%. 15% אמרו שהם באים עם נשק בתיק להגנה עצמית. וכדומה. עוד דבר אחד, ישראל זכתה מקום ראשון. בז'רגון, בסלנג, קוראים לזה, איך היום? אברזות. בזמני קראו לזה התפלחויות. והיום שמעתי קוראים לזה אברזות. בקיצור, היעדרויות. בממוצע דיווחו האנשים לאונסקו שכל אחד פעם בשבועיים מתפלח. הולך לאן שהוא צריך, לאן שהוא רוצה, לים, לקולנוע, לפשוט. זה בדיוק שוב אנטיתזה. הסמל של היהודי היה מתמיד. כשאיש שלמד פעם בישיבה, ולמרות שעזב את הדת, רצה לתאר את הדמות של בן ישיבה, קרא לה כותרת של השיר שלו המתמיד. זה השיר המפורסם של ביאליק. ולמרות שהוא נטש את עולם התורה, הוא כותב בשיר שלו שהישיבה זה בית היוצר לנשמת האומה. לא הקיבוץ, לא המושב, לא המפעל, לא המפלגה, הישיבה. או, יש עדות. שלא נקפח שיחה נאה. בשנת 33 הוזמן ביאליק לשאת דברים בקיבוץ עין חרוד. זה הקיבוץ הראשון בהיסטוריה שקם בשנת 21. והוא אמר להם ככה, תראו, כשגלינו אחרי חורבן הבית הראשון, גלינו לכל העולם, מה החזיק אותנו? בזכות מה העם היהודי נשאר? כשכל העמים האחרים בהיסטוריה שגלו, התפוררו. בזכות התנ"ך. אז קיבלנו את התנ"ך. כידוע לכולכם, התנ"ך נוצר בתקופת חורבן הבית הראשון. אז גמרו אותו, כנסת הגדולה. גלינו חורבן בית שני. מה החזיק אותנו בעולם? ששת סדרי משנה. זה ביאליק. כידוע, כמו שכותב הרמב״ם בהקדמה שלו ליד החזקה, כשהראה רבי יהודה הנשיא שהולכים לגלות, והפעם זאת לא תהיה גלות קצרה, כמו הבית הראשון 70 שנה, גלות ארוכה ארוכה שלצערנו עדיין נמשכת, הוא ידע שאם לא יהיה טקסטבוק, לא יהיה איזשהו קודקס של כל הלכות, העם יתפורר והתורה תיעלם. עמד וכינס חכמי ישראל והוציא את ששת סדרי משנה. אמר להם ביאליק, מה שיחזיק אותן אחרי חורבן בית שני, היה ששת סדרי משנה. תגידו,
אם עכשיו אנחנו נלך לגלות, אף אחד לא ערב שלא תהיה גלות שלישית. מה יחזיק אותנו בגלות? עגבניות של עין חרוד? אלה דבריו מלאם בבלה. אנחנו כבר חיים הרי הרבה אחרי ביאליק. ויודעים שהאידיאל הקיבוצי שעד בשיא תפארתו. בשיא תפארתו זה היה האידיאל הקיבוצי, הפורח. גבה. גבה, אין. עשו הפרטה. לא אידיאל ולא כלום. ורק עכשיו, בשבוע האחרון, נחשפתי למה שלא ידעתי. חשבתי שאני יודע כבר הכל. שהקיבוצניקים לא משלמים עד היום מס הכנסה. שר האוצר בשבוע שעבר אמר שהוא רוצה בחוק החדש, עכשיו, בתקציב החדש של השנתיים הבאות, להטיל על הקיבוצים לא מס גדול, על הקיבוצניקים 25%. כל הקיבוצים הכתימו את ה-300 קיבוצים. מה זה? נשמת הפה של האומה, הקיבוץ. יסוד קיומה של המדינה, הקיבוץ. אתה הולך לחייב אותנו מס הכנסה? וכי אנשים פשוטים שמת אותנו? כמו כל האידיוטות? תראו, אף אחד, אני לא ידעתי מזה עד היום שאנשים לא משלמים מס הכנסה. עד היום ידעתי שרק החרדים במאה שערים לא משלמים מס הכנסה. אם כי נציב מס הכנסה לפני 7 שנים אמר שאם כל האוכלוסייה הייתה משלמת מס הכנסה כמו החרדים, לא היו בעיות. נציב מס הכנסה. אבל לא משנה, הסטיגמה תישאר. עם סטיגמה לא נלחמים. לא נתת לי שני. ופתאום מלח הארץ לא משלם מס הכנסה. ועד כדי כך, עזות מצח. כששר האוצר אומר שהוא יטיל אליהם מס... עושים הלאום. זאת אומרת, אתם יודעים בדבר... אבל איך אומרים? כתוב על חווה שאמרה, אכלתי ואוכל. אלוקים אמר לה, מן העץ הזה אכלת? אמרה, כן, אני אוכל הלאה. לא מתחרטת, סליחה שאכלתי מהעץ. אלוקים שאל אותה, מן העץ אשר אמרתי לא לאכול, אכלת? ואתה אומר, כן, אכלתי ואני אוכל גם הלאה. אם היו מפרסמים שאיזה ישיבות, איזה חרדים, איזה סקטור, לא משלמים מס, מה היה? עותרים ישר לבגץ, שיחזירו את כל המיסים ב-70 שנה האחרונות בקום המדינה. חיוב רטרואקטיבי. מה לא? אבל כאן לא. זה נשאר, ועד כדי כך כל הזרמים פתאום התאחדו. יש להם איזה נושא להתאחד. עותרים את כל הקיבוצים שמנסים פתאום דברים, בדיוק כמו האדמות. הם קיבלו אדמות בחינם. אדמות שנקנו בכסף של סבא שלי שתרם לקרן קיימת. פעם הייתה קופסה כזאת לכל בן אדם בבית, בכל הגלות. קרן קיימת, תרמו כסף. עם זה קנו אדמות. אדמות האלה הם קיבלו כדי לאבד אותם. קיבלו בחינם. עברו שנים, עברו זמנים. השדות שממה. שממה. שורת הדין הייתה אומרת, שהמדינה אומרת, תחזירו את הכל, המנהל. אם היום אדם מקבל אדמה, והוא לא בונה עליה כך וכך זמן, המנהל לוקח חזרת האדמה. הוא קיבל הקצאה של קרקע, שילם עליה הרבה כסף, אבל אתה תחזיר, יש התניה. אתה צריך לבנות. לא רק שלא לקחו להם חזרה, הם קיבלו זכות למכור את האדמות בעון תואפות. יש קיבוצים על יד הרצליה, שכל דונם עולה, אני אפילו לא יודע כמה. או נתק. איפה הצדק? איפה היושר? הצדק והיושר עושים רק עם ישיבות, עם חרדים וכדומה. שם אין צדק, שם זה ככה זה. אז כשרצו לקחת, יש בעיות על אדמות, נתנו להם הפרטה שיכולים למכור את זה. למה למכור? היה להם הפסדים, גירעונות של 19 מיליארד לפני 25 שנה. אז אמרו, טוב, אנחנו נמחוק לכם את החוב, נקרא קצת אדמה, וגם תקבלו עוד כסף בעד זה גם. איפה הצדק? איפה היושר? פתאום אין צדק, אין יושר, אין כלום? אז מה התשובה? כשאין תורה, אין צדק, אין יושר, אין כלום. אין. שום דבר. הכל קומבינות ואינטרסים ויד רוחצת יד. זה מה שאמר אברהם אבינו. אך אין יראת אלוקים במקום הזה והרגוני על דבר אשתי. מה פירוש הדבר הזה? שהוא הגיע לשם,
לפלישתים, אברהם. הוא פתאום ראו את שרה. שרה הייתה אישה הכי יפה בעולם. אין מציאות כזאת. ואברהם ידע. אמר, יקחו אותך ויהרגו אותי. למה? מה הקשר? אומרים חז"ל, דור המבול ראה, למה היה מבול? בגלל גילוי עריות. תראו ברש"י, מידה כנגד מידה, לכן לקו במים. הם קיבלו על עצמם כל הגויים מעכשיו ואילך לשמר בגילוי עריות. יש 7 מצוות בן נוח. 6 לא עשו. 1 עשו, עריות. בגלל שראו שעל זה בא עונש קשה, מבול. לא תרצח, לא קיימו. לא תגזול, לא קיימו. עריות קיימו. אז אברהם אמר לשרה, הם ירצו לקחת אותך, את אשתיש, נכון? אשתיש הגויים פחדים, זה עריות. מה הפתרון? יהרגו את אברהם, היא כבר לא תהיה אשתיש. אז יקחו אותה. והרגו אותי, ואותך איך היו. אמרי נא אחותי את, למה ניתב לך בעבורך? זהו. מה יותר חמור אצל כל בן אדם? רציחה. אבל לא חשוב, הם יש להם נורמות. הם קיבלו על נורמות עריות. לרצח, תעזוב, נרגו. המלך רוצה את האישה, הורגים אותו. כל אחד שרצה אישה, הרג את בעלה, לקח אותה. זה היה. כל אחד קובע לה את הנורמות שלו ואת אמות המידה לצדק שלו. כל דרך איש ישר בעיניו. כי הכל מתחיל מתורה. ואם אין תורה, הכל יחרב. הכל יחרב. בין אצל היהודים ובין אצל הגויים. רבונה ורבי ירמיה בשם רב שמואל ורבי יצחק אמרו, מצינו שוויתר הקדוש ברוך הוא על עבודת כוכבים ועל גילוי עריות ועל שפיכות דמים. ולא ויתר על מעשה של תורה, שנאמר על מה עבדה הארץ, על עבודת כוכבים, גילוי עריות, שפיכות דמים, אין כתיב כאן, אלא על עוזבה מתורתית. מה פירוש הדבר? הקדוש ברוך הוא אמר לנביא שזה עבד בגלל שעזבו את התורה, אבל אנחנו קוראים בנביא, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. ובגמרא מסכת יומא דף ט כתוב שבית המקדש ראשון חזרה ועל עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, זה לא סתירה? רבונה ורבי ירמיה בשם רב חייא בר אבא אמרי כתיב בירמיהו, ואותי עזבו ותורתי לא שמרו. הלוואי אותי עזבו ותורתי שמרו, שמתוך שהוא מתעסקים בה, המאור שבא מחזרה למותיו. זאת אומרת, רבנו אלשיך הקדוש נתן לזה משל. היה בן אדם אחד שהיה יודע לנגן בצורה יוצאת מהכלל, אף אחד לא ידע לנגן כמוהו. והמלך מאוד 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 אהב את המנגינות האלה. יום אחד באו למלך, אמרו, זה יד ימינך שמנגן לך כל היום, תפסו אותו ברצח, הנה תיק. המלך קרא את העובדות, מה נעשה? רצח, שם את התיק בצד. לא שפט אותו. עברה תקופה, באו למלך, אמרו לו, זה הנגן שלך הראשי, שאתה כל כך אוהב אותו, עבר גילוי עריות, הנה תיק, הנה עובדות, הנה הוכחות. תקל, שם אותו בצד. עברה תקופה, באו אמרו לו, תשמע, זה העוזר שלך עובד עבודה זרה. תקל, בדק, שם בצד. לא העביר את זה לשיפוט. אחרי כמה זמן, פתאום קרתה תאונה, והמנגן נפגע ביד. והוא לא יכול לנגן יותר. לא יכול לנגן יותר. המלך אמר, תוציא אותו להורג. שאלו אותו, מה? על עבודה זרה לא הוצאת אותו להורג. על גילוי עריות לא. שפיכות דמים לא, שהוא לא מנגן
אז אתה מוציא אותו להורג? אמר, לא, למה אתם לא מבינים? הייתי צריך להוציא אותו רק 3 פעמים. אבל המגינה שלו עשתה לי כל כך טוב, ככה אני יכול לנהל כל המדינה. אם אין לי מצב רוח, כפרה על כל המדינה, כולם סובלים. אז הוא מרים לי את המצב רוח המנגינה, אז מה שקוראים האינטרס הציבורי גובר, ואני משאיר אותו בחיים. כי כדי שהמלך יוכל לתפקד והמדינה תתפקד, צריך את המוזיקה. אבל עכשיו שהוא הפסיק לנגן, אני מוציא 3 תיקים. לנגן אתה כבר לא מנגן. אתה כבר לא עובד חיוני. אז בוא נשפוט אותך ונהרוג אותך, ככה גם כאן. זה הפירוש. כל זמן שעוסקים בתורה, מביאים נחת רוח לכל העולמות. אז לכן דחו להם את התיקים. מרגע שהפסיקו ללמוד, אומר האלשיך הקדוש, אז עכשיו הם נשפטו על עבודה זרה ועל גילוי עריות שפיכות דמים. כי לומדים תורה, אומרים החז"ל, המאור שבא יחזירם למוטב. בן אדם שלומד תורה מתוך אמת, זה יחזיר אותו בתשובה. תדעו לכם, אספר לכם סיפור. זה היה בשנת, אני חושב, 86. בדיוק עכשיו 30 שנה. אני הייתי אחראי על הישראלים בישיבת אור שמח. ישיבה הראשונה של בעלי תשובה. ואחד שם אנשי הצוות היה בן אדם בשם מרדכי ארנון, הכינוי שלו הקודם היה פופיק, הוא היה נמוך כזה, שחקן קולנוע. אבל פופיק ארנון. אז יום אחד, מוצא שבת, הוא מתקשר אליי הביתה, הוא אומר, תשמע, התקשר אליי עכשיו בן אדם, המדריך שלי במחנות העולים בגיל ילדות. קוראים לו אברהם לויטר. הוא לא יודע שום דבר מה זה דת, והוא שואל אם מישהו יכול להסביר לו מה זה התורה, הדת. אתה מוכן להיפגש איתו? אמרתי לו, כן, אבל מה פתאום מתקשר אליך עכשיו מוצא שבת? מה קרה? מה לך ולא? אתה חניך שלו, כל הכבוד, לפני 40 שנה, אני יודע כמה, 30 שנה. אמר, אני אגיד לך. בעיתון, הירושלמי, כל העיר, יש כאן מקומון כזה הכי נפוץ, שמחלקים אותו בערב שבת במאות אלפים, הייתה כתבת הסתה, נגד אור שמח, שישיבת אור שמח גורמת לטייסים לחזור בתשובה ולעזוב את הצבא, וזה פוגע בביטחון. כמובן שזה לא נכון, חזרו בתשובה זה נכון, אבל עזבו את הצבא זה לא היה נכון, אבל לא משנה. זה פתאום הזכיר לו, שם הוזכר ארנון, שהוא מהראשוני חוזרי בתשובה, פופיק ארנון, אז פתאום הוא נזכר, וואי, ארנון הזה היה חניך שלי, וזה הוא התקשר אליו. והוא אמר לו, אם הוא יכול, אם תדר לו, תקל לו שיבוא מחר ב-10. הוא בא ב-10, בשבעה, שאל אותי, אתה יכול להסביר לי מה זה יהדות? אין לי קשר, אני קיבוצניק, עשיתי צבא, אחרי זה הלכתי ללמוד כימיה, הוא ראש הדיקן של כימיה, ובאותו זמן הוא גם היה הרקטור של כל האוניברסיטה. מאנשי המדע ביוכימיה מספר 1 בעולם. ובאותו זמן הוא היה גם מנהל החברה הכלכלית של האוניברסיטה. תפקידים בלי סוף. והוא שואל אותי, אתה יכול להסביר לי מה זה היהדות? אמרתי לו, על רגל אחת אני לא יכול. זה רק הלל הזקן ידע לעשות. אני יכול להסביר לך מה זה היהדות, אם אתה תבוא חודש ימים, כל יום שעתיים. אז יהיה לנו בערך 40 שעות, ב-40 שעות אני יכול להסביר לך מה זה היהדות, לא פחות. לא. אמר לי, בסדר, עשינו 10. מתי נוח, כל יום תבוא מ-10 עד 12. זהו, הוא התחיל לבוא. אחר כך, אחרי שנים, הוא אומר לי שאני מסתכל לאחור, זאת הייתה התקופה הכי עמוסה בחיים. גם מנהל החברה הכלכלית, גם רקטור, גם נותן שיעורים, גם תפקידים בינלאומיים. אני לא יודע היום איך היה לי זמן לבוא אליך כל יום שעתיים. על עובדה, הוא בא. טוב, שעה אחת היה חומש, בראשית. אני מתחיל עם אנשים מלך לך, לא מבראשית. אלא אומר לו, אתה רוצה לדעת מי זה העם היהודי? זהו.
אני לא לומד דת. אתה רוצה לדעת מי זה העם היהודי? זה מתחיל בלך לך מאברהם. כל יום איזה פסוק אחד או שניים עם רש"י. ושעה שנייה, גמרא. בבא מציע. פרק המפקיד. אז מתי שיכלתי אני למדתי איתו, היו ימים שלא יכלתי ללמוד, הייתי שם מישהו ללמוד. טוב, עבר חודש, אמרתי לו, גמרנו, לא, אני רוצה עוד. שכנו. יום אחד שאנחנו יודעים חומש, פתאום הבן אדם מתחיל לפקוד, דמעות. אני אומר לו, פרופסור לויטר, מה קרה? הוא אומר, תגיד לי, מה כבר לא למדתי? אנגלית וכימיה ופיזיקה ומתמטיקה, מה לא? איך זה שאת הספר הזה בראשית אני רואה פעם ראשונה בחיים שלו? איך? איך זה לא למדתי את זה? אמרתי לו, מה, בבית ספר שלך לא לימדו בראשית? נכון חילוני. אבל לא. אנחנו למדנו בית ספר חוברת, קיצור סיפורי המקרא, בהוצאת הסתדרות העובדים ארץ ישראל. הסתדרות. אמרתי לו, זה בדיוק הספר שגם אורי זוהר אמר לי שהוא למד. הוא אומר, נכון, אנחנו היינו שייכים לאותו זרם. זרם העובדים. אפילו תורה לא ראו. טוב, שכנו. שכנו ככה כל יום שעתיים. והוא היה יוצא מהישיבה, מוריד את הכיפה שם בכיס. היה לו כזה כיפה סרוגה קטנה, שהוא יוצא מהישיבה, מוריד. עכשיו, אשתו, היא לא הסכימה לשמוע אפילו הרצאה, אפילו לפגוש רב. לא אשתו ולא הבנות. אנטי, חבל לזמן. והוא ממשיך בדרכו. אחרי שלושה חודשים, יום אחד אנחנו יורדים למטה, לביתי אותו למכונית, ופתאום אני רואה שהיא מקיפה עוד. אמרתי לו, פרופסור לויטר, שכחת להוריד את הכיפה, תוריד את הכיפה. לא רציתי שיבוא לאוניברסיטה אלופה שלו. פתאום יראו משהו, צריך לשמור על הכבוד של בן אדם. הוא אומר לי, לא, אני כבר שבוע הולך באוניברסיטה עם כיפה. אמרתי לו, מה? מה קרה לך? הוא אומר לי, אני התברר לי שהתורה זה אמת. אז אני הולך עם כיפה באוניברסיטה. אז אמרתי לו, איך התברר שזה אמת? לא הלכת לסמינר אף פעם, ואני אף פעם לא דיברתי איתך עם התורה האמת, לא הבאת לך שום הוכחות. למדנו תלמוד וחומש, זה הכל. לא הוכחתי לך שאלוקים ברא את העולם, ואפילו לא הוכחתי לך שאלוקים נתן את התורה. איך היא פתאום גדה מסכבת? אומר, תקשיב. מה אני כבר לא למדתי? הספר הזה, התלמוד, לא כתב אותו בן אדם. לא כתב אותו. היה לו ראש, עד היום לא נתקלתי בראש כזה כמו שלו. התחלנו ללמוד המפקיד, שלוש שורות, המפקיד של חברו, שאלה. הייתה לו מילה כזאת, תשמע, יש לי בלוק. יש לי בלוק. מה בלוק? תשמע, זה כתוב ככה, למה ככה? אמרתי לו, שאלה טובה. עוד כמה שורות, הגמרא תשאל את השאלה שלך. קוראים עוד כמה שורות, יש לי בלוק. מה בלוק? למה כתוב בגמרא ככה? לפני שתי שורות כתוב ההפך. אמרתי לו, מצוין, עכשיו בואו נראה את התוספות, השאלה שלך, שאלה התוספות. ככה, סכין, הכין. אומר לי, תשמע, הספר הזה לא כתב אותו בן אדם. מתחילים ללמוד סוגיה, זה הפוך מזה, זה נגד זה, זה מבולבל על זה, הכל בלגן אחד גדול. וגומרים והכל מסודר טוב. זה לא סותר את זה, זה תומך את זה, זה... איך בן אדם לא יכול לעשות? ועוד, כשאנחנו לומדים תוספות, מסתכלים במסכת ההיא, קושיה מכאן, קושיה על שם, ובסוף הכל מסתדר, בן אדם לא יכול, זה רק ספר אלוקי, לא התורה, התלמוד. אמרת לו, כיוונת לדברי הרמב״ם. רבי משה בן מימון כותב, הספר הזה שחיבר אותו רב אשי, עורך התלמוד, לא יכול להיות שהוא חיבר אותו בכוח אנושי. כי אם רוח אלוקים היה בו, רוח אלוקים, ולכן אף אחד היום בכלל לא מבין ולא מנסה להבין. איך התלמוד ערוך? פתאום אתה קורא כמה שורות, פתאום איזה אגדת, מה אגדת קשורה כאן, יאללה. קראת כמה אגדת, עוד פעם. פתאום קושיה מכאן, נסבר מכאן, לפי זה סדר. כשדברים לגמרי אבסורדים. אני הייתי מצפה שהלכות קידוש והבדלה יהיו מסכת שבת.
אבל דווקא נמצאים בסוף מסכת פסחים. וחנל. ולכן כדי לפסוק הלכה אחת, אתה צריך לדעת כל השעת בעל פה. אתה לא יכול לטול ידיים, ידיים, לא אוכל אם אתה לא יודע את כל התלמוד. כי גם הלכה הקטנה הזאת מפוזרת ב-30 מסכתות. זה מה שכתב הרמב״ם, אני בא להציל את המצב, לכן הוא כתב את הספר הלכות. הרמב״ם אומר, מי שרוצה לפסוק מהתלמוד צריך להיות גאון הדור. אז מהו יעמות המידה של רבשי? אף אחד לא מנסה לענות על זה. אין זאת כי אומרו החלוקים היה בו. את זה אמר לי הבן אדם הזה, אג'ו, הכינוי שלו אצל הסטודנטים היה אג'ו. אבל היה לי תלמיד אחד שהוא היה דוקטורנט, הוא היה מרצה לדוקטורנטים. אז הוא סיפר לי שביום הראשון, שהוא הגיע עם כיפה היה אלם. למה היה אלם? אתם יודעים, יש אנשים שיכולים לחזור יותר בקלות בתשובה, הם אנשי מדעי הרוח וזה וככה, פילוסופיה ודתות. יש אנשים מרובעים. מי שקצת יודע מה זה ביוכימיה, זה מדע מרובע, מרובע, מרובע. ומי שהכיר את אג'ו, את אורסולאית, הוא היה אדם מרובע, מרובע באישיות שלו. באישיות שלו. שום רגע, שום כלום. יש איזה יום שעושים שקרים, זה 1 באפריל, לא? 1 באפריל, יום. אז בעיתון של הסטודנטים, פי האתון, ב-1 באפריל הקודם, שהיה כתוב מתיחות, היה כתוב, אג'ו יחזור בתשובה. פרופסור אברהם לא הייתי יחזור בתשובה, זה בתור מין כזה, אתם יודעים, פינטוס חסר הרבה הרבה לפני שהוא בא ללמוד בכלל. ופתאום הם רואים אותו, מגיע עם כיפה, לאוניברסיטה, הייתה שם שערה, משהו לא נורמלי. וסיפר לי אותו דוקטורן, היה עוד פרופסור אחד, שהוא גם כן היה שם טוב באגף. ואני לא אגיד את השם שלו, לא חשוב. הפרופסור הוא אדם מוקה גורל. אשתו התאבדה, ילד שלו רק בתאונה, בקיצור מוקה גורל בכל הכיוונים. הוא אמר לו, אותו דוקטורנט, שמעת? אג'ו, חזר בתשובה, סימן שהוא השתגע. הוא משוגע, השתגע, חזר בתשובה. אמר לו, לא, למה אם בן אדם חוזר בתשובה השתגע? גם הדוקטורנט הזה היה חוזר בתשובה. אבל אני אגיד לך, אני מבין באדם אחד משתגע, חוזר בתשובה, יש לו צרות. אז הוא בורח על האלוקים. אתם יודעים את התיאוריה הפרוידיאנית? גם מרקס הקדים אותו. הוא מחפש איזה מקלט, איזה אבא, יש לו צרות, בורח. אחד, אשתו ברחה ממנו. אחד, קרה לו אסון, מתו לו ילדים. הוא מחפש. עד זו, יש לו אישה טובה. יש לו פירמה טובה בכל העולם בתור יש מקצוע מעולה. יש לו כסף טוב מכל המחקרים שלו. אז מה קרה שיום אחד פתאום הוא חוזר בתשובה? סימן שהוא משוגע. הבנתם? את החשיבה הרציונלית של פרופסור לוי חמר. אם אין לו סוגבה, שום מצוקה נפשית, והוא חוזר בתשובה, זאת הכרחה הכי טובה שהוא משוגע. אידיה פיקס. זה מה שהיה. והוא המשיך ככה, למרות שאשתו נשארנתי. הוא הביא אותי כמה פעמים הביתה לעשות חוגים אצלו בבית, והביא חברים והכל. אשתו הגישה את הכיבוד, הכל, אחרי זה הלכה לחדר אחר, שחס ושלום לא תשמע כלום. חיו טוב, יפה, הכל, כל אחד בעולם שלו. כל אחד. זוכר, הוא נסע פעם לבדוק מעבדה גדולה חדשה ביפן. לפי התקן המקובל שאיזה אוניברסיטה או מישהו מקים מפעד, קוראים לזה מעבדה תקנית. צריכים לבוא 3 פרופסורים משלושה מקומות בעולם ולבדוק את המעבדה ולתת לה חותמת שהיא תקנית. וזה היה לפני תשעה באב. הוא מתקשר אליי, אומר לי, מה אני אעשה? איך אני אעשה? מה לעשה? הסברתי לו, נורא, תיקח מגמר. נעלי גומי וככה וככה, תגיד תקנות בבית, עוד צריך ציבור. הרדה קלה כחמורה. למרות שהוא בבית יחיד, ולא קלקל את היחסים עם כולם, לדעת שאיפה שיש מידות טובות, יש לו מידות טובות. והוא גם,
אז יכולים להמשיך לחיות ביחד גם בתוך ניגודי עולמות, ולא כמו שאותם אנשים חושבים שצריכים לעשות צרות, שהאיש צריך לעשות צרות לאישה או צרות לאישה או לילדים. לא. לא. הכל אפשרי. כי אם יש תורה ויש דרך אחרת, אז יש הכל. לכן בכל מיני מקומות שתשמעו שנהיה צרות בין בעלי תשובה, אחד חזר בתשובה, השני לא, סימן שגם לפני אחד היו בעיות. זה לא הבעיות נוצרו מזה. כי מזה לא נצרות. מתורה לא נצרות אף פעם. מתורה רק שלום. כתוב ברמב״ם שלפיכך הקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל את התורה להרבות שלום בעולם. שהתורה זה מרבה שלום. השם עוז לעמו ייתן, השם יברך את עמו בשלום. עוז זה השם של התורה. השם עוז לעמו ייתן. למה נתן להם את התורה? כדי להרבות שלום בעולם. ולכן כשאין תורה, אז יש מלחמות. המלחמה הראשונה שבאדם עם עצמו, הוא בתוך שערות נפש, בתוך מבוכות, בתוך משברים, בתוך הכל. בתוך הכל. כי אין תורה. השערות השניות בתוך הזוגיות. בתל אביב התגרשו שנה שעברה, 38% מאלה שהתחתנו באותה שנה. אותה שנה. וכמובן, לצערנו, לפני זה הם חיו ביחד 3, 4, ו-5 שנים. ומה קרה אחרי זה? הטריגר עבד. הצערות השניות עם הילדים. זאת היום הבעיה הקשה של כל העולם. היום בכל העולם אתה יכול להשיג קהל להרצאה או בנושא זוגיות או חינוך ילדים. זאת בעיה שלא יהודים ולא גויים מסתדר אותם. מלחמות האחרות הן בתוך הקהלים. אין תורה, יש מלחמות. זה ככה, זה ככה, זה ככה. כשיש תורה, יש רב. הולכים לרב מה שאומר, אומר. כי זה רצון השם, כי שבאמת מקיימים את התורה. לא שכל מי שנראה בין תורה הוא כזה, שלא תהיה טעות. אנשים יכולים להתלבש, אבל הם לא מקיימים את התורה. הם נראים כאלה. הם מחופשים כאלה, שלא תהיה טעות. ואלה נקראים צבועים, צבועים. שהם נראים כבני תורה, כאברכים, כבני ישיבות, אבל הכל חלודה, הכל רקוב. זה תחפושת, תחפושת. והעונש שלהם מאוד קשה. ועליהם נאמר, עושים מעשה זמרי ומבקשים שכר כפנחס. חלק מתגלה קלונם עוד בעולם הזה, ואחרים מתגלה קלונם בעולם הבא. אבל לא באלה עסקינן. אנחנו מדברים על תורת אמת. איפה שיש תורת אמת, ואני זכיתי, ברוך השם, לגדול ולראות גדולי תורה אמיתיים, ישרים וקדושים וצדיקים וגומלי חסדים, הכל, זכיתי. זה הדבר שהביא אותי לעולם של התורה. לא הקושיות והפלפולים. אלא שראיתי, כמו שאמרו חז"ל, דומה הרב למלאך, תלמד אצלו תורה. אם הוא לא דומה למלאך, אל תלמד. זכיתי לראות מלאכים. כמו שכותב החזון איש באיגרת, כשאתה רואה תלמיד חכם, אתה חושב שהוא בן אדם. זה לא נכון, הוא רק נדמה לבן אדם. יש אחד, זה המלאך גבריאל, וזה המלאך מיכאל. רק הוא נראה, פירוש מתכוון החזון איש, הוא כולו רוחני. הוא כולו רוחני. זהו. כל מי שרואה את רב חיים קניבסקי הריחמים, אותם שתיים אני רואה מלאכים. בהכל. כל מי שהכיר את הרב אליאשי ואת איזה מלאך. הרבה פעמים הייתי הולך שם מיוחד להתפלל או לשבת בשיעור והוא אמר לי, הנכס שלו בוא תשב למעלה. אמרתי לו, לא, אני רק יושב מולו להסתכל עליו. אני באתי להסתכל עליו, לא להסתכל על הקהל. על הקהל אני יכול להסתכל בכל בכנסת. עליו. אתה ראית את המלאך? טוב בן אדם. מציאס. מציאס. וזה הכל בא מהתורה. וזה המתנה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. ואני בטוח שאתם כולכם, שאתם באתם לעולם של התורה, מתוך בחירה חופשית. לא מתוך כל אותם אסונות וצרות שאותו פרופסור חשב שמביאים את הבעלי תשובה. הם יצרו לעצמם תיאוריה שהבעלי תשובה כולם מוקים ואומללים שחיפשו איזה מקלט
והם קראו לזה בשפה שלהם אשפוז. לא, לא. מתוך אהבה, מתוך הבנה, מתוך דעת ותבונה. זה מה שהביא. וזה מה שגואל אותנו ויגאל אותנו. כתוב בספר הזוהר הקדוש שהגאולה תבוא רק בזכות התורה. רק בזכות התורה תבוא הגאולה. לא בזכות שום דבר, לא בזכות פוליטיקה, ימין ושמאל, ולא בזכות שטחים והתנחלויות וצבא ואום ואני לא יודע מי. רק בזכות התורה. התורה היא זאת שמחיה אותנו, היא זאת ששמרה עלינו, והיא זאת שתגאל אותנו. ואנחנו כולנו תקווה. כתוב שהגאולה העתידה תהיה כמו הגאולה הראשונה. הוא יגאלנו אחרית כראשית. להיות לכם לאלוקים, שהקדוש ברוך הוא יגאל אותנו במהרה, בכל יום אנחנו מחכים לישועה, בכל יום ויום מחכים לישועה, וברוב רחמיו, כשעוד אחד ועוד אחד כמוכם, עוד בן אדם חוזר בתשובה, עוד איש, עוד אישה, וישיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם, זה הפסוק האחרון בתנ"ך, הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא, לפני בו יום השם הגדול והנורא, וישיב לבבות על בנים ולב בנים על אבותם, נזכה במהרה בימינו לבניין בית מקדשנו, אמן.